אז קוראים לי נועה, אני מרעננה. שלום, אני שרי, מחיפה, לומד בתיכון אורתודוקסי. אני הילה, אני בת 15, ממושב טירת יהודה. אני לומדת באולפנת צפירה. אני נדב, בן 15, גר בשוהם ולומד בתיכון בלוד. באתי לאלפא בגלל שאני ראיתי שזו תוכנית מאוד ייחודית וכיפית, שמשלבת גם חיי חברה וגם הכרה של ילדים חדשים וגם לימודים אקדמיים ביחד. הגעתי לפה דרך מרכז מחוננים חיפה, שלחו לי מייל שיש תוכנית לתל אביב, צריך להירשם. זה היה נראה לי כמו רעיון ענק. התקבלתי, באתי. ואני פה כי ראיתי שכאילו, קודם כל יש עבודת חקר, אז עניין אותי לחקור, כאילו, מה שאני אמורה לעשות באוניברסיטה, אז לעשות עכשיו. וגם ראיתי ששמים הרבה מאוד דגש על הקטע החברתי, ואני חושבת שזה ממש טוב, אז רציתי לנסות. זו תוכנית ממש מתקדמת, העשרה מטורפת. לומדים פה את כל תחומי המדע הרחבים, כל דבר מאסטרופיזיקה לביולוגיה מולקולרית. אני כאילו שמחה שבאתי לתוכנית, כי קודם כל זה ממש כיף לפגוש את אנשים שהם, זה מדהים לראות כמה הם כמוני. אני מרגישה כאילו הכרתי חברים לכל החיים. חוויה שפעם בחיים. ואני ממש ממליצה לכולם לבוא. מומלץ לכולם לפחות לנסות להגיע.